פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו אתמול זכינו להיות בחג השבועות, חג מתן תורה, שפע גדול של תורה, התקדמות רוחנית. הקדוש ברוך הוא ביום הזה מטהר את כלל ישראל. כתוב בספרים שלפנות בוקר, כמו במעמד הר סיני, ירד עליהם טל וטיהר אותם, כך בכל שנה ושנה מתקיים בנו, וזרקתי עליכם מים טהורים, מוטהרתם. וכל אדם באופן פרטי גם הולך לטבול, אבל חוץ מזה יש טהרה כללית לכלל ישראל, מתן תורה כללי לכלל ישראל, ואנחנו גם רואים את זה בחוש, בעיניים, איך עם ישראל צומח משנה לשנה, ואתמול היה היום שבו עלינו עוד מדרגה. אנחנו בשבת הקרובה נקרא פרשת בהעלותך, והיא מתחילה בציווי המנורה. יש שם שני ציוויים בתחילת הפרשה. ציווי אחד, איך מדליקים את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, וציווי שני, איך עושים את המנורה, וזה מעשה המנורה מקשה זהב, אדיר אחד פרחה מקשה היא, וכולם שואלים, רגע, אנחנו בספר במדבר, אם אתה מדבר על הלכות עשיית מנורה, שים את זה בספר שמות, איפה שכתוב כל הכלים, איך עושים אותם, שם אתה למד איך עושים את המנורה. אם אתה רוצה ללמד איך מדליקים את המנורה, איך העבודה בית המקדש, אז תכתוב את זה בספר ויקרא. שם אנחנו לומדים את כל הלכות הקורבנות, המנחות, זה. למה אתה כותב את זה בספר במדבר, באמצע חומש הפיקודים, אחרי שספרת את ישראל ואת הלוויים, אתה פתאום עכשיו מספר לנו את הדלקת המנורה. שאלה, כל אחד שואל את עצמו את השאלה אותי, והתשובה קשורה לפסוק האחרון בספר, בפרשת נשא. שם, אחרי שקראנו את כל הקורבנות של הנשיאים, יש פסוק מאוד חשוב, הכי חשוב. אבל מה, אחרי שקוראים את כל ה-12 הנשיאים, כבר לפעמים מתעייפים. כבר מכיר. אז לפסוק האחרון לא שמים לב. מי שיש לו ככה תשומת לב, כל הזה יראה את הפסוק האחרון. ובבוא משה לאוהל מועד, לדבר איתו, וישמע את הכל מתדבר אליו על הכפורת אשר על ארון העדות, בין שני הקרובים וידבר אליו. זאת אומרת, התורה מתארת לנו את התיאור איך הקדוש ברוך הוא באופן קבוע מדבר עם משה רבנו, ואיך זה מתבצע. הדיבור נמצא מעל הכפורת, מבין שני הקרובים, מעל ארון העדות, זה המקום שבין החלל הזה שבין הקרובים שמעל הכפורת. משה נמצא באוהל מועד, זאת אומרת איפה שהמנורה ואיפה שהשולחן ומזבח הקטורת, והוא שומע מעבר לפרוכת את הדיבור שהקדוש ברוך הוא מדבר אליו. וזה הדבר הכי חשוב, הקשר הקבוע של משה רבנו עם הקדוש ברוך הוא, שבאמצעותו כל עם ישראל שומע, ונועמתי לך שם, לכן נקרא אוהל מועד, שם מקום ההתוועדות של הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל באמצעות משה. אנו, יש לך דבר יותר חשוב מזה? זה תכלית כל הקמת המשכן, כל הקורבנות, כל הזה. אנשים שואלים בדורנו, למה צריך בית מקדש? מה חסר? כאילו יש בית כנסת, הכל בסדר, ויש שיעור התורה, אז מה צריך? כאילו מה הקורבנות, משחת כבשים, כאילו מה חסר? בשביל מה העניין? זה העניין. כל תכלית הקורבנות, העבודה, מה היא? ונועדתי לך שם. זהו. אם יש את זה, יש הכל. אין את זה, אין כלום. זה העיקר. כל מה שאנחנו מכירים, זה בשביל שהקדוש ברוך הוא ידבר איתנו. נדע מה האמת. מה נכון, מה צריך לעשות. יש בחירות, במי לבחור? למשל. לא כל מיני דברים כאלה, אין דברים חשובים, אל תחתום על זה, אל תחתום. בוא תשמע במקום שתנסה ניסויים בבני אדם, תשמע מה אמר הקדוש ברוך הוא.
זה מאוד חשוב. לא, בימינו לא צריך, צריך. אבל כבר הקדוש ברוך הוא דיבר, וכבר אמר לנו, וזה כתוב בתורה, ושינוי בנביאים ומשלש בכתובים, לא צריך להתבלבל. אבל אם יש דברים שאתה לא יודע, צריך כתוב שכל הנביאים נתנבאו מירושלים. לכן קראו את שמו הר המוריה, שמשם כל הנביאים מתנבאים. אז עניין, עיקר העניין הוא העניין הזה. עכשיו הכל מובן. אם סוף הפסוק שלפני בעלותך, סוף פרשת נשוא מדבר על ההתוועדות של הקדוש ברוך הוא, שהוא מדבר עלינו מעבר לפרוכת, ואנחנו שומעים אותו מהצד השני, אז ככה זה גם המנורה. המנורה מהירה מאור השכינה, איך כתוב, על הפסוק, מחוץ לפרוכת העדות יערוך אותו אהרון מערב עד בוקר. מה זה מפרוכת העדות? בקשה הגמרא במסכת שבת ומנחות, מה זה פרוכת העדות? יש ארון העדות, יש משכן העדות. מה זה פרוכת העדות? אלא אומרת הגמרא, מה שכולכם מכירים, וכי לאורה הוא צריך. ועלו כל 40 שנה שלחו ישראל במדבר, לא הלכו אלא לאורו. עמוד האש הולך לפניהם יומם. הוא צריך את השמן שאתה שם במנורה, ככה אתה... בקבוק שמן, זה מה אתה שם? זה מה שאתה צריך. כמה היו מדליקים כל יום? ליטר פלוס. זה היה שמן שמדליקים. אתה מחלק את זה בכל השבע צלוחיות של המנורה, ואתה מדליק. אז בשביל הליטר שמן הזה, הוא צריך את היתר שמן שלך? אלא העדות הוא לבאי עולם שהשכינה שורה בישראל. מהי עדות? איך זה עדות? אמריו, זו נר מערבי שנותן בשמן כמידת חברותיה וממנה היה מדליק ובה היה מסיים. כולם היו, כל הנרות האחרים היו קווים בבוקר, והנר הזה היה מחזיק 24 שעות. מה הרווח הגדול? כתוב במדרש תנחומה, כיוון שהיו מדליקים את המנורה, כל חצר שהייתה בירושלים הייתה משתמשת לאורה. איך זה עדות לכל באי עולם? תגיד, מה זה קורה? מישהו רואה מה קורה בתוך ההיכל? אפילו כהנים לא יכולים להיכנס להיכל, אלא אם כן יש להם שם עבודה. ודאי לא ישראלים ולוויים, אף אחד לא יכול להיכנס שם. אז ודאי לא באי עולם. אז איך הם יודעים שהנר המערבי דולק מערב עד ערב? אומר רבי חנינא במדרש, כמו שאנחנו מכירים את הסיפור של האבוקות, שהיו מדליקים אותם בשמחת בית השואבה, היו מדליקים האבוקות, וכל חצרות ירושלים היו מאירים מאורם, הייתה אישה יכולה לברור אורז, מהאור של האבוקות האלה, שלא רק אור האבוקה היה מאיר, אלא זה אור השכינה היה מאיר דרך האורות של האבוקות, ככה גם כן הנרות של המנורה. שכינה שורה בישראל, מהנר הקטן הזה, כל הנרות כל החצרות שבירושלים היו מאירות. נר קטן, נר לדקיק, כן? שהוא נמצא בהיכל ודולק, כל החצרות בירושלים היו מאירות לאורו. מיותר לומר לכם שכל בן אדם היה מרגיש את האור בתוכו. לא רק האורז אתה יכול לברור באור הזה, את הנשמה שלך אתה יכול להעיר באור הזה. אדם שהוא עצוב, אדם שיש לו קצת דיכאון, קצת זה, קצת מדליקים את המנורה, הנשמה שלו מתחילה להעיר. איזה כיף, אה? אז זה מה שהיה. זה מה שהיה, לא רק, אז נכון שמשה היה עומד בקודש ושומע את הדיבור של הקדוש ברוך הוא, אבל לא רק משה היה שומע, אלא כל החצרות בירושלים היו מאירות מהאור הזה. אז זה השראת שכינה אחת שאנחנו מתחילים בה את הפרשה. אבל באמת, כל הפרשה שלנו, פרשת בעלותך, עסוקה
בהשראת שכינה בישראל. בהמשך הפרשה כתוב, שכשביום מקים את המשכן, כיסה הענן את המשכן לאוהל העדות, ובערב יהיה על המשכן כמראה אש עד בוקר. כן יהיה תמיד. הענן יחסנו ומראה אש לילה. גם ירופלים ככה היה. תמיד אומרים, הפורס סוכת שלום עלינו ועל עמו ישראל ועל ירושלים. מה זה על ירושלים? שכשהיה בית המקדש בירושלים, ביום היה עמוד ענן על המקדש, כל מי שהיה בגי, יהודי, גוי, כל היה מגיע, רואה, עמוד ענן נמצא על המקדש, ובלילה עמוד אש על המשכן. מזאת עולה מן המדבר כתמרות עשן. מציאות ענקית של תמרות עשן שהם נמצאים על המשכן. זה היה מיוחד. וזה סוג של השראת שכינה שהייתה במשכן בכל 40 שנה. גם כתוב שכבני ישראל יוצאים, ענן השם עליהם יומם בנוסעה מן המחנה. גם כשהם היו נוסעים, הייתה שכינה עליהם. כתוב, והיא בנסוע אהרון, ויאמר משה, קומה השם ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. למה? מישהו מהאויבים עלול לחשוב שכשהם בדרך, אז הם לא מוגנים, אז הם חשופים. לא. אותו דבר. כמו שהם, שהם במנוחה, הם שמורים, גם כשהם בדרך הם שמורים. החידוש הגדול ביותר שיש זה בסוף הפרשה. בסוף הפרשה יש שתי פרשיות לא כל כך נעימות. יש פרשת המתעוננים, שזה פרשה לצערנו, גם ימינו יש כאלה שהם צריכים לשים אליה לב. מה זה פרשת המתעוננים? בני ישראל יוצאים ממצרים, יורד לאמן, כל טעמים שבעולם אתה טועם בו. רק תבחר. שורש כל האוכל כולה. והם מתעוננים, מה, למה יצאנו? זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישואים ואת האבטיחים ואת, ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים. למה אני אומר זה מזכיר את ימינו? כי זה אלה שאומרים, מה, המילקי של ברלין עולה יותר זול מהמילקי של תנובה. שכחת מה היה בגרמניה. שכחת מה היה באירופה. הקדוש ברוך הוא לכאורה, ברגע הזה, צריך להגיד להם, אתם כפויה טובה. אני מוציא אתכם מתחת יד פרעה, אני עושה אתכם בני חורים, לא נדבר על מתן תורה, לא נדבר על המן, לא נדבר על ארץ ישראל, זבת חלב ודבש, לא נדבר על כל המעלות האחרות, כל החוכמה שנתן להם. זה מה שיש לך לומר? אך, החצילים, אך, הדגים. ועוד הגמרא אומרת, וכי יש בעניין שהיו המצרים נותנים להם דגים בחינם? והלא כבר נאמר, ואתם לכו עבדו ותבן לא ילחנם. תבן לא קיבלו חינם, דגים יקבלו חינם. כן? מה זה הדמיונות האלה? אבל פתאום אדם יש לו איזה, קוראים לזה אידאליזציה. עושים מהגלות איזה אידיאל. זה כפיות טובה, נכון? משה רבנו, אין לו כוח. אומר, אין, כבר, אני לא יכול. אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח אותם. אומר לו, מה אני ילדתי אותם? כי תאמר אליי, שאהו בחקיך, כאשר יישא האומן את היונק על האדמה שנשבעת לאבותיו, אתה אומר לי, תחזיק אותם ככה, כמו תינוק. הם כפויה טובה. ואתה אומר, מפנק אותם? למה הוא אומר כמו תינוק? כי כל אחד יודע שגם תינוק לפעמים הוא כפוי טובה. אמא יושבת, מאכילה אותו, פתאום פרח. אז מה, היא שונה אותו בגלל זה? תינוק, מה? היא מרימה אותו, הוא מתחיל לברות. מה אתה בא? אני מרימה אותך. היא רוחצת אותו, הוא מתחיל להשתולל.
מה אתה משתולל? אני עושה אותך נקי. אבל תינוק. אה, לא נורא, נכון. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, הם תינוקים, רגע, רק עכשיו יצאו ממצרים. רחמנות. הקדוש ברוך הוא, גם ברגעים האלה של המתעוננים, הוא משרה שכינתו עליהם. יש פסוק אומר, שהקדוש ברוך הוא שוכן איתם בתוך טומאתם. כך גם כתוב בהמשך, שמשה רבנו מקבל את ה-70 זקנים, שוב, בעקבות המתעוננים, בעקבות המתאבים שרוצים בשר תאווה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, למרות שהם מתאבים לבשר, יש להם מן, הם רוצים את הסטייק ככה, לנשוך אותו בשיניים, להרגיש את ה... משרה הקדוש ברוך הוא שכינתו על 70 זקנים. וירדתי ודיברתי עמך שם והצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם ונשאו איתך במסע העם ולא תישא אתה לבדיך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אגם שהם עושים טעויות וצריכים ליישר אותם, אני אוהב אותם, אני משרה את שכינתי בתוכם. ועוד יותר, סוף הפרשה. מרים, כשמרים מדברת על משה ומצטרעת, איך היא מצטרעת? חוטפת מכה וככה? לא. קשה לדבר על מרים, כן, אבל אם התורה סיפרה, כנראה שזה מחנך אותנו. היא מצטרעת באמצעות השראת שכינה. וירד אדוני בעמוד ענן, ויעמוד פתח האוהל, ויקרא אהרון ומרים, ויצאו שניהם. גם ההזערה באה בהשראת שכינה, וגם אחרי שהיא נענשת, כתוב, והעם לא נסעד אסף מרים. מה זה העם לא נסעד אסף מרים? הרי העם לא נוסע ברצונו. איך העם נוסע? קראנו כבר. עמוד הענן מוליך אותם. הולך, מוליך, עוצר, נכון? הם הולכים אחרי הענן, אחרי השם הלוקחם תלכו. הם הולכים אחרי עמוד הענן. אז אם ככה, לא רק שהעם לא נעשה עד יאסף, מלמד, סנית עקבה לה השכינה. השכינה מחכה למרים חטאה, נצטרעת כשלג. עונש. לא, לא, לא. זה שהייתה פה טעות, צריך לתקן, צריך לתקן. אבל זה לא גורע כי הוא זה. מהאהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב את מרים ואת מעשיה הגדולים. וגם עם עם ישראל, למרות שהם חוטאים גם במתעוננים וגם בבשר תאווה, זה לא מוריד מאהבת השם אליהם ומהשראת שכינה גם במצב הזה. טוב, זה על הפרשה של השבוע. אנחנו השבוע רוצים לדבר קצת על הלכות. בשבוע שעבר הביא לנו שבי את הספוג הזה. אני שראיתי אותו, למרות שהוא פשוט, מאוד נהניתי. למה נהניתי? כי יש הלכות שחיטה בשבת, והשאלה היא באיזה ספוג מותר לאדם לשחות בשבת. אז יש תורים פה ערימה של ספוגים, תכף נעבור עליהם אחד אחד. אבל לפני שנעבור, נלמד את ההלכות. למה מותר? למה אסור? מה מותר? מה אסור? תגיד, כבוד הרב, זה הלכות לאישה, אני לא שותף כלים. למה אתה לא שותף? אני רוצה לספר לכם, מוריי ורבותיי, שתדעו לכם, הלכות שטיפת כלים. אז ההלכה הראשונה, הרב אליהו מעולם לא היה אוכל ארוחת צהריים ומשאיר את הצלחת. תמיד היה מוריד את הצלחת מהשולחן, מנקה את השולחן, שוטף את הצלחת. אומר, מה, אני אשאיר עול לרבנית שהיא תשתות את הצלחת? הנה, ההלכה הראשונה. היה יכול להגיד, יש לי, הרבה אנשים מחכים לי, יש לי תור ארוך, יש לי תשובות לענות, יש לי מכתבים לכתוב. הכל נכון. קודם כל תכבד את אשתך. אני אומר לכם, לא תגיד פעם אחת, תמיד ככה.
תמיד. אז ההלכה הראשונה בהלכות שטיפת כלים למדתם. עכשיו שאר ההלכות. המשנה במסכת שבת אומרת, ספוג, אם יש לו אור בית אחיזה, מקנחים בו, ואם לא אין מקנחים בו. אז כדי שנסביר לכם זה בצורה פשוטה, הנה, הביאו לנו. זה ספוג עם בית אחיזה. יש לו יד, נכון? יש לו ידית, ואתה יכול איתו לשטוף כלים. זה בית אחיזה, ידית. אז ספוג כזה מותר בשבת לשטוף אותו כלים. למה? אומר רש"י, שאם יש לו בית אחיזה, הוא לא נסחט. כשאתה תופס את זה ביד, אתה לוקח ספוג אחר כזה, כן? ואתה תופס אותו ביד, אז אתה, מטבע הדברים, לוחץ וסוחט, כן? אבל אם אתה סוחט, אם אתה מנקה עם, עם ספוג שיש לו בית אחיזה, אז הוא לא סוחט. כך גם אומר הרמב״ם, בהלכות שבת, אין מקנחים בספוג, אלא אם כן, יש לו בית אחיזה שלא יסחוט. והגמרא מסבירה, מה העניין בסחיטה? יש לנו כלל שנקרא פסיק רישה. פסיק רישה, כולם מכירים אותו, אבל אני אסביר ככה כדי שיהיה להזכיר את ההלכה. פסיק רישה זה מושג הלכתי בסיסי בהלכות שבת. התרגום שלו זה לחתוך את הראש שלו. מה זה, כאילו, מה המושג? המושג הוא, אומר, אם אתה חותך ראש של תרנגול, כן? הוא ודאי ימות, נכון? יש דבר שקורה ממילא. לא התכוונת שימות, אבל הוא מת. כן? זה נקרא פסיק רשת. כל דבר שאתה עושה אותו, גם אם אתה לא מתכוון, אבל בסוף הוא מתרחש, זה נקרא מלאכת מחשבת. שבת, מלאכת מחשבת עשרה תורה, אתה צריך לחשוב מה עשוי לקרות מהפעולה שאתה עושה. אם אתה לוקח ספוג כזה, כן? שזה נהיה צבע פלדה, כן? ואתה שוטף את הכלים, גם אם לא התכוונת לשחות, זה ייסחט. זה נקרא פסיק רשע, כן? זאת אומרת, דבר שמוכרח להיות. זה מוכרח להיות. וזה, לכן כתוב שאסור לך לשטוף כלים עם, דבר, עם ספוג. מה הבעיה בסחיטה? אומר רבת יוסף, יש שתי בעיות. בעיה ראשונה, זה שאתה ניחה לך שהספוג יישאר נקי. אתה לא רוצה שספוג יהיה מלוכלך. אם הספוג מלוכלך, אז הוא לא מנקה טוב את הכלים. אתה, יש לך עניין שהלכלוך יסחט ממנו, זה כמו כיבוס. אתה כל הזמן מחבס את הספוג. תגיד, רגע, מה זה כיבוס? כיבוס זה חולצה. לא חביבי. כיבוס זה לא רק חולצה. כיבוס זה גם סמרטוט רצפה. גם, אתה לוקח סמרטוט רצפה. אם הוא לוכלך, הוא לא, אין לו ערך. אם אתה שוטף אותו, או סמרטוט שאתה מנקה את השולחן, כן? יש כיבוס, גם אם זה לא חולצה ולא מכנסיים ולא גופייה. גם אם זה רק סמרטוט או ספוג שאתה מנקה בו, יש בו סחיטה. יש עוד הלכה שקשורה לסחיטה, שהיא סחיטה מסוג שונה. למשל, אתה לוקח ענבים, סוחט אותם, עושה מהם יין. זה לא סחיטה של כיבוס, זה סחיטה של שאתה רוצה לשתות מיץ תפוזים או מיץ ענבים או משהו כזה, זו סחיטה שאתה צריך את החומר הנסחט. זה גם סחיטה שהיא מלאכת שבת. כן? מה הדין בסחיטה שאין לה לא זה ולא זה? אין בה גם, אתה לא נהנה מהסחיטה ואין לך תועלת. אתן לכם דוגמה. פעם היו שמים בברזים איזה שקית בד כזאת, נכון? היו קושרים על הברז שקית בד, כן? למה? כדי להיות סוג של מסנן כזה. היום יש מסננים רשת, יש מסננים אחרים,
אבל פעם ככה היו עושים, אני זוכר. אולי מי שיש מי שיגיד, לא ראיתי, איך, ברוך השם שלא ראית, אבל בימים עברו זה היה. פה, המסנן הזה, כן, אתה לא רוצה לחבס אותו, אין לך שום עניין, וגם אין פה שום פעולת כיבוס, וגם אין לך שום פעולת שחיטה, אתה לא לחוצי ממנו מים. ויש גם כן כמה דוגמאות בהלכה, שאין בהם בעיה של סוחט. למשל, כתוב שאדם יש לו, שוב, זה מציאות לא מימינו, נדירה בימינו, אבל גם בימינו יוכלה להיות. נניח, אדם יש לו כלי עם מיץ, או כלי עם מים, או כלי עם יין, קנקן, והשתמש בו, ועכשיו נגמרה הארוחה, לא רוצה שיכנסו בפנים זבובים, והוא שם עליו מטפחת, בגד. כן? המטרה של הבגד שמונח על הכלי, היא כדי שלא יכנסו זבובים, נכון? ואם קרה וטיפה נרטב, נרטב. זה שהבגד נרטב, אתה לא מתכוון לשחות אותו, אתה לא מתכוון לחבס אותו, אין לך שום עניין בזה. אתן לכם דוגמה נוספת, שהיא דוגמה, אם אדם הולך לקבל פני רבו, והוא בדרך צריך לעבור במקום שיש בו מים. אז כתוב בהלכה שמותר לעבור שמה, נקרא לכם. ההולך להקביל פני רבו או פני אביו או פני מי שגדול ממנו, עובר עד צווארו במים ואינו חושש. שואל תוספות, איך מותר? הרי זה כמו כיבוס. אבל למה אנחנו הולך לשם? אדם קם בבוקר, הולך לבית כנסת, מסתכל בחוץ, יורד גשם. כן? מטריה הרי זה אסור בשבת. הוא הולך, הבגד שלו נספק במים. או מהשלוליות, או מהגשם. שריעתו זה כיבוסו? איך מותר? מה התשובה? לא התכוונת, נכון? אין לך שום כוונה, כשאתה הולך לבית כנסת, אין לך שום כוונה לחבס את הבגד שלך. זה דבר המטרה שלך. נכון? אתה הולך, אתה הולך, מתרטב, מתרטב. כן? אותו דבר, הכלי שמונח, הבגד שמונח על הכלי. אין לך כוונה לחבס, אבל הספוג הזה שאתה שוטף בו את הכלים, יש לך בהחלט כוונה שהוא יהיה נקי. בניקוי לניקוי. אז אתה מחבס אותו כל פעם מחדש. יש לך כוונה, וגם, יש לך גם כוונה בסחיטה שלו. הרי בדרך כלל בספוג, יש קצת חומר ניקוי, נכון? אתה בכל ויש כזה, אתה סוחט איזה חתיכת חומר ניקוי. תגיד לי, כבוד הרב, איזה הלכות המצאת לנו על חתיכת ספוג? על זה נאמר, הלכות שבת זה הררים התלויים בשערה. מה השערה? תכף נראה. כן? אז זאת הסיבה שבגללה אסור סחיטה בשבת. כל מה שאני רוצה לומר לכם בשורה האחרונה, כן? שבדבר קטן אתה יכול להרוויח הרבה הלכות שבת. אני זוכר שפעם היה לי איזה שכן, לא שומר כל כך מצוות. אבל מה? אמרתי לו, תשמע, אתה ב-100 שקל יכול לעשות בשבת הרבה מצוות. הוא אומר לי, מה 100 שקל? אמרת, תקנה פלטה וגמרנו, לא צריך לבשל בשבת. אמר לי, כמה עולה פלטה? אמרת לו, 100 שקל. אמר לי, סחתן, קניתי פלטה. אחרי שבוע, שבוע, אמר לי, יש לך עוד איזה 100 שקל, איזה משהו לשעות שבת. אמרת לו, כן, תקנה שעון שבת, ב-100 שקל גם. קנה ב-100 שקל שעון שבת, אומר, ברוך השם, הרווחתי עוד הרבה חילול השבת. אז יש לי הצעה של 5 שקל. אתה קונה ספוג כזה ב-5 שקל? אתה מרוויח, לא, אני לא עושה לכם פה קידום מחירות. אתה קונה ספוג ב-5 שקל כזה, שאין בו שום שחיטה, כן? אתה יודע כמה פעמים אתה חוסך את הזה? תקנה להשתך המתנה. חוץ משתקנה לה גם את הבעת יעלום. אבל עולה לעצמך, גם אתה משתת, תעזור לה בשטיפת הכלים.
אז נחזור לענייננו עכשיו. העניין של ה... אנחנו מדברים על זה שזה בקל, בתשומת לב קלה, אתה יכול לפתור הרבה בעיות. כן? ואני רוצה קצת טיפה יותר להרחיב את מושגי הסחיטה. כתוב שמותר לאדם לנגב את ידיו. כן? יש מגבת, אדם מנגב את ידיו, כן? הרי בניגוב יש איזה ממד של מעבר של המים מהיד לבגד. אבל אין פה שום כוונת סחיטה. זה לא נקרא סחיטה, זה ספיגה, זה הפוך. המים נספגים מהיד לבגד, כן? אז אתה לא סוחט אותו. אין בו שום סחיטה, כן? אבל כתוב שלא ימסרנו לבלנים שהם חשודים על הסחיטה. בימינו זה לא המצוי, אבל אם אדם הולך למקווה ויש שם בלנים, והם צריכים להחליף מגבות מאחד לאחד, אז הם צריכים לדאוג ששם, במקום מקום שיש חשש, שם האנשים יסחטו, צריך להיזהר ממנו, כן? אז זה הכלל שכתוב לגבי סחיטת בגד. מה הדין לגבי שיער? שיער זה לא ממש נספג. זה מצטבר, נכון? שונה שיער מאשר ספוג. אם למשל שיער זה כמו הראשים הללו. פה בין נימה, בין כיסם לכיסם הצטבר מעט מים, נכון? זה לא ממש סחיטה. סחיטה זה שיש לך בגד צמר, יש לך מגבת, יש לך ספוג. ספוג כזה, יש לך מקום שיסחט, נכון? אבל שיער אין בו מקום שיסחט. אז מה דינו? האם בשיער יש סחיטה או אין סחיטה? נקרא לכם מה כותב הבן איש חי. השיער אין בסחיטתו איסור מן התורה, מפני שהשיער קשה ואינו בולע מים בתוכו. אבל סחיטת שיער אסור מדברי סופרים. והטובל בשבת, בן איש, בן אישה, לא יסחיטו השערות שלהם, אלא יביאו מטפחת גדולה המיועדת לניגוב והתנגבו בה. זאת אומרת, מותר לך להספיג את המים שעל השיער, לא לסחוט. אתה לא יכול לסחוט את השיער שלך, כן? אתה יכול אבל להטפיח את המים כמו שאתה מנגב את היד שלך, זה אתה יכול. אל תסחט. מפני שסחיטת שיער זה איסור דרבנן. אמרתי לכם, זה אם אמרו על הלכות שבת, הררים התלויים בשערה, הנה. דוגמה, הלכות שערות. דהיינו, תשים לב, שסחיטה היא לאו דווקא, לכן, ספוג מהסוג הזה. ספוג מהסוג הזה אין בו סחיטה. אין בו סחיטה, מכיוון שהוא עשוי מסליל ברזל, נכון? אין, זה לא ספוג כמו הספוג הזה שהוא סחיט, אלא זה ספוג שהוא עשוי מסליל ברזל, אבל הוא לא שונה משיער. וכמו שעל שיער אמרת שאסור לסחוט שיער, אף על פי שזה לא נספג, זה רק המים מצטברים בין שיער לשיער, אז גם ספוג כזה, כן, גם, אני יודע אם נקרא לו ספוג, סליל כזה, כן, מכיוון שהמים מצטברים בין נימה לנימה, אתה לא יכול להשתמש בו, אלא אם כן, לא מצטבר בו כלום, או כמו שאמרנו בתחילה, יש לו ידית. אם יש לו ידית, אין בזה חשש. יש עוד כמה הלכות שקשורות ללכות סחיטה שבהם צריך להיזהר. הרב תמיד היה מזכיר, אדם רוצה בשבת למלות מים ממחם, ויש בכוס מעט מים,
המים שבתוך הכוס הם לא מבושלים. המים שבמחם הם מבושלים. אם אתה מוזג מהמים שבמחם על המים שבכוס, הרי בישלת את המים שבכוס. לבשל זה אחת ממלאכות שבת. אז מה צריך לעשות? אומר, אם אתה מנגב את הכוס עם הגב, עם ספוג, מכיוון שהכוס היא צרה בניגוב שלך, אתה יכול לעבור על סחיטה. אז מה הדרך הנכונה? קח את הכוס, תנער אותה כדי שהמים שבתוכה יתנערו, ואז תוכל למלא. כן? אסור לנגב כוס שהיה בו מים, אומר שולחן ערוך, סימן שיבט סיף י' ב', או יין במפה משום דעת לידי סחיטה, ועל כן רק ינער את הכוס ודיו, ויוכל אחר כך למזוג מים מתוכה, אבל כלי רחב, כמו קנקן וכדומה, שאין חשש סחיטה, יכול לנגב אותו בעדינות. כן? מה הדין במגבות נייר? האם במגבות נייר יש סחיטה או אין סחיטה? הזכרנו מקודם שהסחיטה היא כדי לכבס או כדי להוציא את הנוזל שנמצא בתוך הדבר הנסחט. אמרנו, הזכרנו ענבים, הזכרנו כל דבר שהוא כעין זה, כן? אז אם אתה משתמש במפות נייר חד פעמיות, מפות נייר חד פעמיות, אין לך שום עניין בהן. גם אם הן מתרטבות, אתה לא סוחט אותן. אין לך עניין לחבס אותן. השתמשת בהן פעם אחת, זרקת אותן בשלום, נכון? אין לך, אתה לא חושב לחבס אותן. מישהו חושב לחבס נייר? ואם יש דבר כזה, מישהו שמחבס נייר, ושוב, תנו לו עסקינן. כן, לא עוסקים בדבר כזה, אבל יש מגבונים רב פעמיים, כן? כשאתה משתמש בהם פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, ואחר כך אתה זורק אותם. כשאתה משתמש במגבון שכזה, אז מגבון כזה הוא מגבון שאתה עשוי לשטוף אותו כדי שיהיה נקי. למשל, המגבונים שמשתמשים בהם כדי לנקות את השיש, את הכיור, מגבון כזה. אז אתה, גם אם נגבת אותו פעם אחת, אתה רוצה אחר כך לשטוף אותו, השטיפה שאתה עושה, שוטף אותו, זה סוג של כיבוס. ואסור בשבת לחבס. כמו שכל אחד מבין, הנה למשל, נשפך לך על החליפה יין. ואתה לא רוצה שיהיה לך כתם, או על החולצה. תשפוך על זה מים ותעשה ככה. אז נכון שזה לא מכונת כביסה ולא אבקת כביסה, אבל זה כיבוס. הרי כיבסת. לשפוך מים על חולצה או על חליפה שהתרטבה ברוטב או התרטבה במשהו אחר, זה סוג של כיבוס. גם אם לא סתם, גם אם זה לא עם, באופן שבדרך כלל רגילים לחבס. אז אם זה מגבות נייר, זה מותר. אבל אם זה מגבות רב פעמיות, שיש לך עניין שישארו נקיות, אז המגבונים האלה צריך להיזהר מהכיבוש שלהם. אגב זה, אני אגיד לכם, אספר לכם סיפור. תוך כדי הלכות ככה, כזה, התנחת בין הלכה להלכה. לפני כמה שנים נסעתי עם הרב לארצות הברית. איזה מיליארדר אחד שהזמין אותו וירח אותו ו... רצה שיתן שיעורים בכל הקהילה, והרב בא, מתן שיעורים וכיבד אותו. באחד ההזדמנויות הוא הכין לו ארוחת צהריים, היה למיליארדר הזה איזה אי, היה לו אי, יש כאלה שיש להם אי. לכם יש בית, לא, יש אי. על האי הזה הוא בנה איזה טירה, כן? ולאי הזה כאן מגיע כמובן עם מסוק. קיצור, מסוקים, מנחת, אי, כל השיגונות שבעולם. טוב, הרב מגיע לשם, ארוחת צהריים, הביא את הקייטרינג הכי כשר שיש, וכדי שלכבד את הרב, הביא צלחות מזהב. אחת לפעם צלחות מזהב, זה יותר טעים. תנסו. טוב,
הרב מסתכל על הצלחות, מבסוט, נהנה, אומר לו, תגיד לי, הכל בסדר, את הצלחות התבלת? אומר לו, מה זה? אמר, הצלחות האלה, כל אדם, אדם שקונה צלחות צריך להדביל אותם. שיהיה כשר, כמו שבן אדם, גוי נכנגוז, גוי מתגייר, צריך לדבול. אז כן אדם מגוי, צריך להדביל. איפה תדביל? אומר לו, יש לך פה ים? אומר לו. אגב, איך מגיעים פה לים? אומר לו, היה שם פועל, אומר, אפשר אם יש פה איזה סולם חבלים שמגיע עד למים. טוב, בקיצור, עשו שרשרת של אנשים על סולם חבלים, כל אחד מוסר את הצלחת זהב, מגיע למטה, מברך על הטבילה, טובל ומעלה חזרה, כמו ככה, כמו הכהנים. טוב, תוך כדי נפלו שתי צלחות, הוא אמר לא נורא. טוב, אחרי כל העניין הזה, סעודה, כולם יושבים, והרב מכבד אותו, ואומר דברי תורה, וזה, וכולם. אמר לי מישהו, ישבתי ליד הרב וראיתי, היו שם כל המטעמים שבעולם, אבל הרב לא אכל אפילו לא מלפפון אחד. אבל הרב ככה שימח, ככה זה דרכו היה, הוא לא היה, לא היה אוכל בשום מקום. בו, אצל אותו עשיר, היה לו, לעשיר הזה היה לו גם בית מלון. אני מספר לכם סיפור שראיתי בעיניים שלי. כן? יצאנו בוקר אחד לתפילה, בנץ, היה שם בחדר אור קטן דלוק. הרב חיבה אותו. אני אומר לו, למה אתה מחבא? הוא אומר לי, גזל. זה לא איזה גזל. הוא נותן לך את כל המלון שלך מתנה. מה גזל? הוא אומר, הוא נתן לי להשתמש בחדר שלו, כדרך שמשתמשים לאדם, נכון? כשאני צריך את האור, אני מדליק. כשאני סיימתי, אני מחבא. נכון? להשאיר בחדר אור דלוק על חשבונו, למה? איזה יתר יש לי? איך מותר לי להשאיר אור אני ראיתי, לא יצפו לכם מעשיות. ככה. אתה יודע מיליארדר, יש לו מיליארדים, כל חמש דקות החשבון בנק שם דופק לו איזה מיליון דולר. יכול להיות. זה לא קשור, אתה דין פרוטה כדין מאה. טוב, למה סיפרתי לכם כל הסיפור הזה? הרב אומר, כשאתה מגיע לאיזה אולם, כן? ואתה עושה נטילת ידיים, יש מגבות נייר, כן? אנשים אומרים, טוב, בית מלון וזה, מרוויח מספיק, לוקח איזה חופן של מגבות נייר, מנגב וזורק. למה? מי יתיר לך? מי יתיר לך? קח מה שאתה צריך. מי יתיר לך לקחת מגבת נייר אחת יותר ממה שאתה צריך? אז ראיתי פעם, מישהו עשה חשבון, כמה מגבות אדם צריך מגבות נייר צריך בשביל לנגב ידיים? בדוק, שתיים מספיק. שתי ניירות של המגבנים הרגילים, המצויים, מספיק לנגב את הידיים. אתה לוקח יותר, כאילו, איזה יותר יש לך? תגיד לכבוד הרב, דחילק, כמה עולה מגבת נייר? אפילו לא פרוטה. הרב היה אומר, בשלך, תעשה כמה שאתה רוצה. בשביל אחרים, גם שמכבדים אותך, וגם שנותנים לך, וגם שרוצים בטובתך, ובדח אם תשאל אותם, תגיד לך, הרב, תיקח 1,000, באמת פחות נהיה. קח כמה שאתה רוצה, תשאיר את האור דלוק 24 שעות ביממה, שנה שלמה, מה אכפת לי, העיקר שתבוא. אבל ככה הרב היה. אומר, אדם בשביל חברו צריך להיזהר, טוב, עוד הלכה מלכות שטיפת כלים. הזכרנו מקודם שאדם יכול בשבת לנגב את ידו במגבת, ואין בזה בעיה, אבל אומר השולחן ערוך, שלפני שאדם מנגב את ידיו, כדי שלא המגבת תספוג הרבה מים, תנער אותם, כן? אם זה נטילת ידיים, בכלל זה טוב לפני שאתה עושה את ה... לפני שאתה מנגב, לשפשף את הידיים זו בזו. כך אומר השולחן ערוך, הרוחץ ידיו,
טוב לנגבם בכוח לזו בזו להסיר מהמים כפי יכולתו, קודם שנגבם במפה כדי שלא יבוא שוב ידי סחיטה. הרמה אומר, אין לחוש לכל זה, שהבגד, אתה לא מכוון את הבמים שאתה מנגב את הידיים ומגבת, אתה לא מכוון לחבס את המגבת, אין לך שום כוונה בזה, ולכן זה מותר. עוד אומרת המשנה במסכת שבת. הייתה לקר, לשלשת, מקנחה בסמרטוט. לא עליכם, אדם הלך ברחוב, וציפור עברה מעליו, לא נגיד מה היה. כן? אז מה, ילך עם זה ככה כל השבת? אז כתוב, מקנחה בסמרטוט, כן? אבל לא יחבס, כאילו אפשר לחבס, לא, אל תחבס. אתה מוציא את להוציא את הלכלוך מעל הבגד, זה לא נקרא כיבוס. כן? אבל אם זה של אור, או ניילון, נותן עליה מים עד שתכלה. זאת אומרת, מותר לך בניילון או באור לשים מים עד שתכלה, מכיוון שבאור ובניילון אין כיבוס. אבל בבגד יש כיבוס, כן? ולשים מים על הבגד אפשר, זה ודאי שעשו. אותו דבר עם משהו אחר. יש שאלה. יש לנו כלל מלכות שבת שאומר שכל דבר שנעשה בו חילול שבת, כן, הוא נעשה כל השבת. נניח, בא מישהו ובישל לך בשבת. אסור לך להשמש בזה בשבת. כל מלאכת שבת אסורה. אז אומר השולחן ערוך, בגד שקובס או נוקה בשבת, אפילו היה בחלוך קטן, ונקצע בקצת מים, אסור להשתמש בו עולמית. אז מה, הלך הבגד? אך יכול להחלך אותו ביום חול ונקותו, ואז יכול ללובשו. זאת אומרת, אתה לא יכול ליהנות מהכיבוש שנעשה בשבת. אבל אם הוא שוב התלכלך, או לכלכת אותו בכוונה, וחיבסת אותו, זה בסדר. כן? ולכן צריך הדבר הזה להיזהר. ומכאן אמרנו שעל בגד אור, או בימינו ניילון, כתוב שמותר לשים עליו מים, נכון? עד שהמים מנקים את הלשלשת, כן? נותנים עליה מים עד שתכלה. זאת אומרת, גם בבגד אור, שאין בו כיבוס, אתה לא מקרצף אותו, אתה שופך עליו מים, אבל לקרצף אותו אסור. ומכאן, שאם יש לאדם מפת שולחן, מפת ניילון, איך מנקים אותה? אז אתה מנקה אותה, ואין פה את הכל, עם הצעצוע הזה. למה אתה יכול איתו? משתי סיבות. קודם כל יש לו ידית, כן? ודבר שני, בחלק הזה אין שום מהלך של סחיטה, כן? אז בכלי הזה אתה יכול לנגב את השולחן, או את השיש, או את השולחן, כי בכלי הזה אין שום סחיטה, גם בגלל הידית וגם בגלל שהחומר שנמצא פה הוא לא חומר שיש בו סחיטה. כן? מגבים רגילים של רצפה יש לו ידית ויש לו למטה את ה, אז אם הוא יבש, אז אמרנו שאין בו סחיטה. אבל אם הוא נסחט ממש, אז לפי הרמב"ם, זה תלוי במחלוקת בין הרמב"ם לבין הרייבד. הרייבד טוען שכל דבר שיש לו בית יד מותר, מה הטעם? שאם יש לו בית יד, גם אם הוא נסחט, זה לא מחמת סחיטה. גם אם הוא נסחט, זה כמו שאתה שופך מים מכלי. שכשאתה שופך מים מכלי, זה לא נקרא סחיטה. למה? זה כלי וזה מים. אין בשום ממד של סחיטה. אז ספוג עם ידית, כמו שהזכרנו מקודם, ספוג כזה, ספוג, גם אם הוא נסחט, לפי דעת הרייבד, אין בזה סחיטה. כן? ולכן גם אם היה לך במקום השערות האלה ספוג, ממש,
שאתה לוחץ או נסחט, לפי דעת הרייבד אין בזה סחיטה. אבל לפי דעת הרמב״ם ורשי, הטעם שמותר ידית, מכיוון שבידית אין, בפועל לא נסחט, אבל אם בפועל כן נסחט, אז לפי דעת הרמב״ם ורשי זה אסור. אז לפי דעת הרמב״ם ורשי, וכך נפסק להלכה, כאשר יש סחיטה בפועל, זה אסור. לכן לקחת מגב עם מטלית, רצפה, ולנגב איתה את הרצפה באופן שזה נסחט, זה אסור. לא, לא, מגב עצמו, פס עצמו, אין לו שום בעיה. הספוגיות שלו היא לא נועדה לספוג, היא נועדה להחליק את המים. אם דיברנו על טוב, יש לנו פה, זה כבר שאלו אותי כמה פעמים, ואני הספוג הזה, כתוב עליו קרית יפנית איכותית, טוב, ללא חשש סחיטה. הקרית הזאת, לפי ההגדרות שראינו עכשיו, למרות שכתוב עליה ללא חשש סחיטה, יש בה סחיטה. זה, אף על פי שהוא, יש בו, בתוכו שיער, אם אתה ממלא אותו, יש פה כלי מים. כן, תראו. המים מספגים בתוכו, כן? מה ההבדל בין זה לבין שיער? גם בשיער עצמו, השיער עצמו לא סופג מים. רק שהמים מצטברים בתוכו. אז גם פה זה אותו דבר בדיוק. הנה, המים מצטברים בתוכו, ולאט לאט הם יוצאים מתוכו, כן? אם אתה סוחט, עוד יוצא לך מים. אז גם שכתוב עליו שהוא מותר בשבת, אני לא חלילה חולק על הרבנים שהתירו, כן? אבל לפי ההגדרות שלמדנו עכשיו לגבי שיער, אם אתה אומר שבשיער יש סחיטה, אז כל שכן בספוגים האלה יש בהם סחיטה. לא יודע. אז אני אמר לך, כדי לצאת... מה זה? לא כמו ספוג רגיל. אבל כדי, מכיוון שהדבר הזה הוא קורה כל שבת, וקורה לא פעם אחת, אלא עשרות פעמים. אדם, יש לו צלחת לסלט, וצלחת לדגים, וצלחת לבשר. כן? אז אם הוא לא משתמש בחד פעמי, והוא רוצה לנקות אותם בשבת, הוא לא רוצה שיהיה לו ערימות של כלים במטבח. אם אדם משאיר מצל שבת, זה עניינו. אבל אם אדם, אם אישה שהיא לא יכולה לראות ערימות כלים במטבח, הורס לה את השבת, כן? למה אדם צריך להיכנס לספקות? נגיד יש מתירים ויש עשרים, למה להיכנס לספקות? לכן התחלתי כבר בהתחלה עם ההצעה של הספוגית הזאת, שאין בה שום מימד של סחיטה. ממש הכי טוב שבעולם. אני כשראיתי אותה מאוד שמחתי, דיברתי עם הרב יוסי, אמר לי שגם ראה וממש היה לו נחת רוח. אמרתי לו, מחמש שקל נחת רוח. שקית נעלון אפשר. הרב כתב בפורש ששקית נעלון אפשר, אין בה שום מימד של סחיטה. אותו דבר. זה לא, אין שום דבר, לא נתפס פה כלום, זה ממש כמו השערות. לא כמו השערות, פחות מהשערות. מה? אז ניילון. ניילון או קידום מחירות. אם כבר דיברנו על הלכות קיבוס, אדם שהולך ברחוב ונדבקו לו עלים, הרוח העיפה עליו עלים, כן? אז אמרנו לנקות משהו שהוא לא נספג בתוך הבגד, אלא הוא מונח על, זה לא קיבוס. מה שנמצא בתוכו, זה נקרא קיבוס, נכון? כן? אז זה מותר. אבל צריך לדעת שזה מוקצה. אז לא מנקים אותו ביד שלך, אתה תופס אותו, מוציא אותו, אלא דרך, כבדרך אגב. כן?
להזכיר, אנחנו עוסקים כעת בהלכות ניקוי. אדם שנפ... בגד, כתוב בהלכה, בגדים אשורים במים, אסור לנגבם סמוך לאש. זאת אומרת, אדם יש לו בגד ספוג מים. יש לו עסקה. הוא רוצה להניח את הבגד הספוג מים על העסקה. תגיד, מה קרה? איזה איסור יש בזה? יש בזה שתי איסורים. אחד, כשאתה מניח בגד ספוג מים על עסקה, המים, החום של העסקה, מחמם את המים האלה, ואם העסקה מספיק חמה, יכול לבשל לך את המים שבתוך המגבת. תגיד, לא התכוונתי. בסדר, לא התכוונת. לא כל דבר שלא התכוונת הוא מותר, הרי כבר גדולנו קודם את המושג שנקרא פסיק רשא, שפסיק רשא פירושו, כל דבר שאתה עושה וממילא נעשה, גם שלא התכוונת, אם הוא דבר שנעשה מאליו באופן הכרחי, הדבר הזה אסור, כן? מול מעברר אין בזה בעיה. רק תיזהר לא לשחות. זה שמעברר מייבש את המים, אין בו בעיה. גם אם אתה עומד עם בגד עם מים, זה גם לא בעיה. כי אם שאתה עומד עם בגד עם מים מול מקור חום, אתה אף פעם לא תעמוד במקום כזה שהמים יתבשלו. אתה תעמוד במקום כזה שהמים יתחממו, יתחממו מה... זה, אין בש... זה לא נקרא בישול. מה? מזגן של קור גם אותו דבר. מייבש יותר. גם היבוש... המעבר מתאמץ יותר? טוב, זה אני לא מכיר, אבל אם מתאמץ יותר, הנה חינם היא באמת. טוב, עסקנו פה עכשיו בפרטי הלכות שבת. אמרנו דברים שהם קשורים לפרטים. בחיים, עונג השבת, קדושת השבת, מתיקות השבת, נחת השבת, עונג השבת, בסוף מורכב מהפרטים הקטנים. נכון? שההתעסקות בפרטים האלה לפעמים ככה גורמת לך להיכנס לפינות, כן? אבל מהפינות האלה אנחנו רוצים להגיע לדבקות בהשם. ובוא תדבק. זאת המצווה. מצוות אהבת השם, מצוות דבקות בשם, מצוות השמחה בשם, מצוות... אז אנחנו עסקנו עכשיו בפרטים האלה. אלה פרטים שכשאדם עושה אותם בקלות הוא בורח. נכון שיש... אפשר למצוא קולות, אפשר למצוא... אבל זה בקל. אתה נפטר מכל הספקות ומכל המחלוקות, ואם אתה בקל יכול להיפטר מכל הספקות ומכל המחלוקות, למה לא תעשה כך? יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו לשמור שבת כהלכתה, ולקיים ויתקיים בנו. אם ישראל מקיימים שתי שבתות, מיד נגלים, נגלה גאולה שלמה במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. גדל רבה. שהכל יהיה בדבר. כן? מציעים לך מצומת, זה מתקן, חבר לו שאפשר להפעיל אותו בשבת. מכיר את זה הרב? לא, מכיר את זה. עיר רצון שיעור יהיה לרפואת יאיר ישראל בן חווה, ותוך כל שאר חולי ישראל אין נערפן עליו, וכן יהיה רצון לומר המאם. אני לא מכיר, אלמד צריך את שובה.
חתונה, מהר. Thank you.